יש באדם כוחות בהמיים, חיות טורפות, צריך לשים בכלוב. כל אדם צריך לעבוד לקלוא אותם, לעצור את הכוחות של הבהמות שיש בו, לקלוא את הבהמיות שבנו, לקלוט את הבהמיות, לשלוט על זה, להתקדש, או להיות כמו משה רבנו או כמו בלעם הרשע. כל יום ויום אדם צריך לעלות דרגה, להתקרב יותר לאלוקים. כל יום, כל איש וכל אישה צריכים להתפלל יותר טוב, את הפה לשמור יותר טוב, ביטחון יותר טוב, לשמור את העיניים יותר טוב. כל יום ויום של חיי האדם יש דרגה שהוא צריך לעלות. כל יום יש דרגה מוכנה לך שאתה תעלה בה. הרמב"ם כותב, ייזהר כל בן תורה, כל אדם אמיתי אוהב השם, ייזהר בכל אחד מלילותיו שלא יאבד אפילו לילה אחת לבטלה. לבדוק מה הוא עושה, להתחזק. רבותיי, יש לנו המון כוחות. אני רוצה הערב בעזרת השם לדבר על היצור הזה המשונה שנקרא אדם. כל הבהמות, כל החיות, כל השרצים בכל העולם, מיליונים. אם הבהמה טמאה, היא טמאה לעולם. אם היא טהורה, היא טהורה לעולם. אין אצלה השבוע, היא טמאה. השבוע היא טמאה. השבוע הבא היא טהורה. השרץ הזה, עכשיו טמא, עכשיו טהור. כל בהמה וחיה, או שהיא טמאה, טמאה כל הזמן. או טהורה, טהורה כל הזמן. אותו דבר בין הבהמות, חמור, סוס, פיל. יש קצים שהם טמאים, טמאים. שרצים טמאים, טמאים, כל החיים. האדם, האיש, האישה, זה יצור משונה. פעם הוא טמא, פעם היא טמאה, פעם היא טהורה. יש את הטומאה, יש את הטהרה. תקופה שהיא טמאה, תקופה שהיא טהורה. יש תקופה שהאדם טמא. לא רק האדם טמא, יותר משונה יותר מכל השרצים והבהמות. למה? יש תקופה שלא רק הוא טמא, הוא מטמא את הכיסא, את המושב שיושב עליו. ישב על מזרון, הוא מטמא את המזרון. טמא. יש לפעמים שהאדם מטמא את כל מה שיש באוהל. יש לפעמים הוא מטמא את כל מה שיש באוהל. איזה משונה. הבהמות, טמא, טמא, טהור, טהור. האדם לא. יש לו תקופות טמא, תקופות טהור. יש לה תקופות שהיא טמאה, תקופות שהיא טהורה. למה? למה אצל האדם זה לא יציב הטומאה והטהרה? זה עולה ויורד. למה? למה זה לא יציב? למה יש לו שינויים בטומאה ובטהרה? למה? וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמאה 7 ימים, כי אם אין ידעתם עבודת עם טמאה. לפני זה מה למדנו? כל הבהמות והחיות שהן טמאות וטהורות. זה השרץ, כל הולך על גחון, זה תאכלו, זה לא תאכלו. אחרי זה, טומאה של בן אדם. למה קודם אמרת טומאות של הבהמות, ואחר כך את הטומאה של הבן אדם? למה? האדם יותר חשוב, שיגיד את הטומאה שלו קודם. ולמה השרץ, אם הוא טמא, טמא, אם הוא טהור, טהור? לא שמענו פיל הולך למקווה, ולא חמורה, לא שמענו. אדם כן, יש לו טומאה, יש לו טהרה. למה? למה? רש"י מביא, רבי סמלאי שואל את השאלה הזאת. הוא אומר, תשמעו טוב, מה הוא רוצה להגיד רבי סמלאי? ברש"י הראשון בתורה, מדרש רבה. מה הוא רוצה להגיד? הוא אומר, אמר רבי סמלאי, כשם שיצירתו של האדם אחרי כל בהמה חיה ועוף, במעשה בראשית, כשהשם ברא אותו, הוא ברא אותו אחרי כל הבהמות והחיות. בסוף האדם, היתוש נברא לפני הבן אדם. היתוש נברא לפני הבן אדם. היתוש, תולעת קטנה באדמה יוצאת, לפעמים רואים בקיץ מתחילה עכשיו תולעת לצאת כזה, תולעת ככה, הופ, יוצאת, עושה חור, נגעלים. היא נבראה לפניך, יותר זקנה ממך. תכבד אותה והדרת פני זקן. תכבדי אותה, זקנה. מי יודע, בת 90? התולעת הזאת. נגעלים. היא יותר חשובה מהאדם. למה השם ברא את התולעים לפנינו? את היתוש, נודניק. למה הוא ברא אותו לפנינו? אומרת הגמרא, שאם האדם שומר תורה ומצוות, אומר לו הקדוש ברוך הוא, את כל העולם הזה היפה הכנתי בשבילך, לשרת אותך. ואם הוא לא שומר תורה ומצוות, אומרים לו, היתוש יותר חשוב ממך. התולעת הזאת, התולעת המגעילה, הג'וק יותר חשוב ממך, הג'וקה יותר חשובה ממך. ג'וקית. הג'וק יותר חשוב ממך. אם אדם לא לומד תורה, הג'וק יותר טוב ממנו. הג'וק יותר טוב ממנו. למה הדוק לא חייב לשמור שבת, והוא שומר. לא ראיתי אף פעם ג'וק לא חייב שבת.
הג'וק לא חייב, הוא שומר שבת. ואתה לא ג'וק ונוסע בשבת. אללה יסעדק. רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, רבי סמלי אומר, למה הקדוש ברוך הוא פירש לנו? למה הוא פירש לנו את החוקים של הבהמות והחיות והשרצים לפני הבן אדם? למה? הוא אומר, כשם שיצירתו של האדם אחרי כל בהמה חיה ועוף, גם תורתו התפרשה אחרי כל בהמה חיה ועוף. מה הוא בא להגיד לנו? הוא בא להגיד לנו, רב סמלי בא להדגיש לנו הדגש. הוא שם לב, כל הבהמות והחיות, זאת הבהמה תאכלו, זאת לא, זאת טהורה, זאת טמאה. אצל האדם עכשיו היא טהורה, עכשיו היא טמאה, עכשיו היא טהורה, עכשיו הוא טמא, עכשיו הוא טהור, עכשיו הוא טמא, עכשיו הוא טהור. למה? למה יש לו טומאה וטהרה? בא ללמד אותנו. רבותיי היקרים, תשמעו טוב מה שאני אומר לכם. תשמעו טוב. מה קורה לאדם הזה שהוא עולה ויורד? מה קורה לו? פחד. המלאכים אפילו, המלאכים, אין להם טומאה וטהרה, אין להם עלייה וירידה, הם נקראים עומדים, כל הזמן באותה דרגה. ונתתי לך מלאכים בין העומדים האלה. המלאכים נקראים עומדים. רק האדם, בכל היצורים של הבריאה, יש לו שינויים במהות שלו, תקופות של טומאה וטהרה, של טהרה וטומאה. למה? אפילו המלאכים אין להם את זה. לא הבהמות כאן ולא המלאכים למעלה, תמיד נמצאים באותו מצב. אומר הזוהר הקדוש, רבותיי, האדם לפעמים כשהוא טמא, הוא מטמא את מה שהוא יושב עליו. המקום שהוא ישב עליו נהיה טמא, אפילו שהוא הלך, המקום נשאר טמא. לא כל אחד מותר להכניס הביתה, לא כל אחד מותר להזמין לבית, צריך להיזהר. לפעמים יש לך קרובים, אפילו אם זה אחותך, היא לא לבושה צנועה, אל תזמין אותה הביתה. אז רוצה לקרב אותה, מצווה לקרב, אבל לא להתקרב, לא להזמין, להיזהר. עם קוקו, תגיד לו שיסתפר קודם שיבוא, קודם שיסתפר, שלא יבוא עם קוקו הביתה, למה הבית שלך זה לא קוקוריקו, זה לא לול. שיוריד את הקרבולת קודם, צריך להיזהר. דוד המלך אומר, אשרי האיש שלא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד, ומושב לצים לא ישב. מה זה במושב לצים לא ישב? המשנה אומר במסכת אבות, מה זה מושב לצים? שניים שיושבים, המשנה באבות, ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. אם הם יושבים ואין ביניהם דברי תורה, זה מושב לצים. שנאמר, מושב לצים לא ישב. הבעל שם טוב שואל, בפסוק לא כתוב מה זה מושב לצים. בפסוק מה כתוב? מה זה מושב לצים? לא, מה כתוב? מושב לצים לא ישב, שמושב לצים לא ישב. ובפסוק, המשנה אומרת, מה זה מושב לצים? שניים שיושבים, לא, ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. בפסוק לא כתוב מה זה מושב לצים, כתוב לא לשבת במושב לצים. אומר הבעל שם טוב, מה זהו מושב לצים לא ישב? אם שניים יושבים ואין ביניהם דברי תורה, מה הכוונה? הם מנסים ללמוד, הם מנסים ללמוד, לא הולך, לא הולך, לא הולך. פתאום יש הפרעה, פתאום זה, פתאום האישה מנדנדת, פתאום הילדה מנדנדת, יש הרבה נדנדות בבית, פתאום זה, לא הולך, לא הולך. אומר הבעל שם טוב, שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים. הם ישבו במקום שישבו פעם מחללי שבת, לצים. לכן השאירו שם טומאה. לכן אפילו אדם קדוש בא ללמוד שם לא יצליח. לכן הוא מושב לצים, במקום שישבו לצים לא ישב. כי המקום מקבל טומאה. מקבל טומאה. פעם בא תלמיד של הבעל שם טוב, קנה סידור חדש, יפה להתפלל. הוא היה מתפלל עמוק בכוונה, פותח את הסידור לא יכול לכוון, פותח את הסידור, באים לו מחשבות רעות. יהודי זקן, תלמיד של הבעל שם טוב, מלאך, מגיד, הלך לבעל שם טוב, אומר, לא יכול להתפלל, אני פותח, באים לי מחשבות, אני פותח, באים לי שטויות. אמר לו, פעם אחת בסידור החדש שלך, הסתכל מחלל שבת, הכניס בו ארס, אתה לא יכול להתפלל בו, תגנוז אותו. הסתכל בו מחלל שבת, רק הסתכל בו, כמה טומאה זה מכניס. צריך להיזהר, לא להזמין כל אחד הביתה, אני אומר לכם. צריך להיזהר. תשלחי אותו לסמינר קודם. תשלחי אותם לסמינר לפני שבאים אלייך הביתה. אם לא רוצים ללכת לסמינר, תשלחי אותם לפסיכיאטר. בזוהר הקדוש כתוב, תשמעו טוב מה שכתוב בזוהר. למה האדם נברא אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את כל היצורים? את המלאכים, ואת הבהמות, ואת הנחשים, ואת השרפות, כל הבעלי חיים. למה? למה? אומר הזוהר הקדוש,
האדם נברא אחרון כדי לכלול בו את כל מעשה בראשית, את תכונות כל הברואים, על כל כוחותיהם שהטבעו בהם על ידי הקדוש ברוך הוא, שייחד לכל אחד מהבעלי חיים כוח וסגולה פרטית מכל אחד בפני עצמו. לקח הקדוש ברוך הוא מכל היצורים את כוחו וסגולתו הפרטית וברא בהם את האדם. מה אומר הזוהר? למה השם ברא את האדם אחרי כל הבהמות והחיות? למה השם ברא את האדם עם כל התכונות וכל הכוחות של כל הברואים שיש בבריאה. לקח מהחמור קצת, שם בו. לקח מהאריה, שם בו. מהנחשים, שם בו. מכל הבהמות והחיות לקח כוחות, תכונות, שם בו. וגם כביכול ממנו, את הנשמה, דנפח מדינה, הוא שם בו. הוא גם נתן חלק ממנו כביכול לקדוש ברוך הוא. לכן האדם זה לא פלא. לפעמים רואים בן אדם מתנהג כמו חמור, יש בו חלק של חמור, עוקץ כמו נחש, כמו עקרב, עקרבה. לפעמים הוא אדיש כמו פיל, ושואג כמו אריה, רוקד כמו סוס. לפעמים הבן אדם, למה? אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא הטביע באדם, הוא ברא אותו מכל הבעלי חיים בבריאה, לכן הוא מתנהג כמו בעל חי. אבל האדם השם הטביע בו גם כן. לפעמים רואים בן אדם מלאך, איזה מידות, איזה צדיק. לפעמים רואים אישה מלאכה, איזה יופי, איזה צדקת. למה הוא כמו מלאך? למה הוא קדוש? למה השם הטביע בו גם כוחות אלוקיים, נשמה אלוקית. לכן רק האדם. לפעמים באה אישה אצלי, אומרת לי, בעלי לפעמים כזה טוב, מלאך, איזה נשמה, איזה מלאך. לפעמים הוא כמו סוס, כמו חמור, כמו קוף, פרא אדם, כמו נחש. היא צודקת. לפעמים בן אדם הוא כל כך טוב, לפעמים הוא כל כך רע. איך זה? למה יש בו כוחות מהבהמות הכי רעות ומהמלאכים הכי קדושים. הכל משניהם ביחד, מהכל ביחד הוא יצר אותו. וצריך להיזהר רבותיי. חיות צריך לשים בכלוב, אם לא הם טורפים. רבותיי היקרים, חיות צריך לשים בכלוב, אם לא הם טורפים. רבותיי שימו לב, יש באדם כוחות בהמיים, חיות טורפות, צריך לשים בכלוב. כל אדם צריך לעבוד לקלוא אותם, לעצור את הכוחות של הבהמות שיש בו, לעצור אותם. לפעמים בא לך להרוג, לפעמים בא לך להיטיב. אתה לא משוגע. הרופאים אומרים, הפסיכולוגים, פיצול אישיות. זה לא פיצול אישיות, השם ברא אותך משתי אישיות, מחמור וממלאך. יש אנשים קוראים להם חמור, זה מחמאה, פוגעים בחמור מסכן. כן, רבותיי, לא חושבים, אנשים לא חושבים. זה מה שרב סלמאי בא להגיד לנו, שהזוהר אומר, תשמעו טוב, את המילים שאמרתי תשמעו טוב. אומר הזוהר שהאדם נברא אחרון במעשה בראשית כדי לכלול בו את כל מעשה בראשית, את תכונות כל הברואים על כל כוחותיהם שהוטבעו בהם על ידי הקדוש ברוך הוא, שייחד לכל אחד מהברואים כוח וסגולה פרטית מכל אחד בפני עצמו של הבעלי חיים. לקח הקדוש ברוך הוא את כוחו וסגולתו הפרטית וברא בהם את האדם. יש בך קצת נחש, קצת חמור, קצת כלב, קצת סוס, וקצת בן אדם, וקצת מלאך, והרבה אלוקים. תלוי באיזה חלק אתה מתנהג. יש אחד בא איתי במטוס, באים לשדה התעופה, אני רואה מוציא פספורט אחר, כל פעם מוציא פספורט אחר. מה זה? אומר, יש לי פספורט צרפתי, פספורט אמריקאי, פספורט ישראלי. בא לצרפת, מוציא פספורט צרפתי, ישר עובר עם האזרחים. בא לאמריקה, מוציא פספורט אמריקאי. משתמש כל מדינה בפספורט שלה. השם נתן לו כל מיני פספורטים, פספורט של כלב, של חתול, של סוס, של נחש, של עקרב, עקרבה, פילה, ושל מלאך, ושל בן אדם. להשתמש בפספורט של נשמה, של אלוקים. לקלוא את הבהמיות שבנו, לקלוט את הבהמיות, לשלוט על זה, להתקדש. רבותיי היקרים, עכשיו אני מבין. כשאני ראיתי את זה, את הזוהר הזה, אני עכשיו מבין. איך ייתכן? אדם קדוש, יודע דעת עליון, נביא, השם מדבר איתו מתי שהוא רוצה. היו דרגות שיותר גדול ממשה רבנו.
פעם אחת הוא אומר, איזה מילים הוא אומר בתורה? מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל, וקם כוכב מיעקב, משיח וזה. תורה, תורה. בלעם. פעם הוא נביא, מדבר עם אלוקים, יודע דעת עליון, מחזה שדי חזה. ופעם, חמר. התחתן עם אתונו, בהמה, יחמר. איך ייתכן? לא הבנתי אף פעם, עכשיו אני מבין. השם הטביע אותו, כוחות של מלאך, של אלוקים, וכוחות של בהמה. את הכוחות של אלוקים הוא סגר בכלא. שם אותם בכלוב. את הכוחות של הבהמה הוא שחרר. התנהג כמו בהמה. פעם כמו מלאך, פעם מתנהג כמו מלאך, פעם מדבר עם אלוקים, פעם מדבר עם החמור. כן, פעם הוא דיבר עם אלוקים, פעם מדבר עם החמור. אותו בן אדם. ככה כולנו. יכולה לדבר עם אלוקים, להגיד כל ספר תהילים, שיר המעלות, ואחר כך לא רוצה להגיד. לדבר כמו בהמה. או, לנבוע. כן, כולנו ככה. פעם פעם. זה התורה, זה הזוהר כותב. זה הזוהר כותב, הזוהר הקדוש. רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, יש לאדם ברירה, אין באמצע. זה מה שלמדתי. הרמב"ם כותב, יכולת ביד כל אדם להיות כמו משה רבנו. יכולת ביד כל אדם. אין לאדם ברירה. אין ברירה, אין מסורתי, אין באמצע. או להיות כמו משה רבנו, או כמו בלעם הרשע. שניהם ידעו את אלוקים והכירו אותו. זה לא עוזר. אני עושה הרבה דברים. אני מתפללת. רבותיי, זה אמת. או משה או בלעם. אין באמצע. אנחנו אדישים. למה? אני מתפללת, אני פחות או יותר בסדר. בלעם גם חשב שהוא פחות או יותר בסדר. עד שהחמור דיברה איתו. האתון שלו דיברה איתו, אמר לו, אתה לא בסדר. איי. קורח היה אדם קדוש. קורח, הארי הקדוש כותב, צדיק כתמר יפרח. מה זה סופי תיבות? צדיק כתמר יפרח. סופי תיבות קורח, שלעתיד לבוא יקום לתחייה. קורח, אומר רש"י, מה הטעה אותו? מה הטעה את קורח? רוח הקודש הייתה בו. הוא ראה ברוח הקודש. כמה רבנים היום יש להם רוח הקודש? קורח היה לו רוח הקודש. הוא ראה ברוח הקודש. הוא ראה שעתיד לצאת ממנו שמואל הנביא. אמר אני אוותר על זה. עתיד לצאת ממנו נביאים. אמר אני אוותר עליהם. הוא לא ידע אם זה ממנו או מבניו. רוח הקודש שהייתה לו הטעתה אותו. מה אתה חולק על משה רבנו? כואב לי הלב. היום באו אליי זוג רבים. כמו חתול ועכבר. כמו חתולה ועכבר, סליחה. מה אתם רבים? מה אתם מתווכחים? תשאלו רב, דעת תורה. את לא רב, הוא לא רב. אתם רק רבים. אבל מה יש לריב? יש דעת תורה. בכל דבר יש דעת תורה. בכל דבר יש דעת תורה. לא צריך לריב. לא צריך לריב, יש דעת תורה. בכל דבר. אין דבר שלא כתוב בתורה. אין דבר שלא כתוב בתורה. אין דבר. מהרגע שאדם נולד עד שהוא מת, כתוב בתורה. מהרגע שהוא מתעורר עד שהוא מתעורר, כתוב בתורה. הכל. מה יש לי להתווכח? צריך לשאול דעת תורה. מה התורה אומרת לעשות? אני לא מבין. קורח איבד הכל. בלעם יודע דעת עליון וחי כמו בהמה. מצד אחד יודע דעת עליון, קם בנץ, מצד שני יושן עד הנץ השני. יש אחד אומר לי, או אני קם ב4 בבוקר או אני יושן עד 4 אחרי הצהריים. למה? תישן בזמן, תקום בזמן. למה? יש כל מיני אנשים, גם נשים, או קמה ב4 בבוקר או יושן עד הצהריים. למה? לחיות בצורה נורמלית. קום ב6, 5, 6. לכן המשנה אומרת, מה בין תלמידי בלעם לתלמידי אברהם? המשנה לא אומרת מה בין בלעם לאברהם. למה על שניהם לא ראו הבדל? בלעם גם היה נראה איזה בבא. לא ראו הבדל. המשנה אומרת, על התלמידים כבר ראו את ההבדל. את החינוך שכנתנו. זה נתן חינוך טוב, זה לא. לא במה, המשנה באבות לא אומרת מה בין אברהם לבלעם. שניהם נראו אותו דבר. מה בין תלמידי אברהם לתלמידי בלעם? לפעמים רואים אישה חרדית, בעל חרדי, הילדים קולקלים. למה? הדג מסריח מהראש, לא מהזנב. הילדים זנב שלך. מסריח מהראש, חינוך רקוב. היום צעקתי על אמא, שמה את הילדה שלה בית ספר רקוב. הילדה נרכבה. אי אפשר לתקן אותה, רקובה. למה שמת אותה שם? למה? בשביל לגרת. יאללה, עכשיו התבגרה יותר מדי אבל. הגיעה לתקרה עכשיו, קשה להוריד אותה. יותר מדי. כואב הלב, עושים שגיאות.
עושים שגיאות, שואלים איך יוצאים מהצרה הזאת, איך יוצאים? לא נכנסים לצרה כזאת. מה איך יוצאים? צריך להיזהר לא להיכנס לצרה כזאת, לא להיכנס לבוץ כזה. חכם עיניו בראשו. אתם יודעים את הסיפור של העגלון ברדין? היה עגלון זקן ברדין, הוא היה לו עגלון שנים ברדין, נהיה זקן, חיתייה נהיה זקן. אז זה עגלות, לוקחים עגלות, סוסים. הוא נהיה זקן, בא אחד בן 30, ככה בריון, הביא סוסים חדשים, עגלה חדשה עם פרפרים, עם ציורים, הביא, נהיה עגלון. בא הזקן, אומר, דחילק, אתה גונב את הפרנסה שלי, אני פה עגלון 60 שנה, אתה בא לוקח את זה, אומר, עד כמה תהיה עגלון? אתה זקן, אז סוסים זקנים, אנשים רוצים עגלון צעיר, חלקה, ממהרים, רוצים למהר, איפה אתה חתיאר? אמר לו, תשמע, אתה צודק, אני מוכן שאתה תחליף אותי, תהיה עגלון במקומי, אתה צודק. לא יכול להיות 200 שנה עגלון, אבל מה? אני יש לי פירמה טובה, הייתי פה עגלון, משהו. הסוסים הבינו אותי, אני הבנתי אותם, הבנו אחד את השני. אבל מה? אני רוצה לדעת אם אתה עגלון טוב או לא. חודש תעבוד עגלון. אבל מה, אני אבחן אותך לפני זה. אני רוצה לבחון אותך אם אתה יודע להיות עגלון. הוא אומר, מה הבעיה? סוסים, אתה יושב אודרוב, דיו. כמה צריך ללכת לאוניברסיטה בשביל להיות עגלון? היום כן. היום צריך בשביל להיות עגלון, צריך ללכת לאוניברסיטה. כל אדם שני שאני פוגש, מה אתה לומד? פסיכולוגיה. כולם פסיכים. כמה פסיכים יש? פסיכולוגיה. הוא לא יודע לכתוב, בקושי כותב, הוא לומד כלכלה. מקלקל את כל המדינה. מה קרה? הוא לומד כלכלה. מה אתה לומד כלכלה? אל תקלקל כלום, תעשה טובה. לומד כלכלה. העגלון הזה, הזקן, אומר לך לצעיר, אני אבחן אותך, אם אתה יודע להיות עגלון, אל תעשה לי בושות, אני הוצאתי שם טוב פה, יש שם טוב לעגלונות שלי. אמר, טוב, תבחן אותי, מה יש בזה? לקחת סוסים, מה הבעיה? הוא אומר, תגיד לי, אם אתה נכנס עם נוסעים, עם מזוודות, בתוך בוץ, מלא רפש, נכנס בתוך בוץ, מלא רפש, מה אתה עושה? לא יכול לצאת, עושה דיו, הסוסים נוסעים בחורה, לא נכנסים יותר עמוק, לא יוצא, בוץ, רפש, שלג, מה אתה עושה? הוא אומר, קודם כל אני מוציא את המזוודות, שיהיה יותר קל לסוסים לסחוב. הוצאת את המזוודות, לא סוחבים, לא יכולים מסכנים, עוד יותר עמוק נכנסת. מוציא את האנשים, הוצאת את האנשים, לא יוצא. דוחפים, לא יוצא. מה עושים? אומר, וואלה, אני לא יודע, מה עושים? הוצאתי את המזוודות, הוצאתי את האנשים, ודוחפים, הסוסים משוקעים יותר, אני לא יודע. אומר, נכשלת בבחינה. אומר, טוב, אני מוכן ללכת, נכשלתי, אבל אתה עגלון 60 שנה, מה עושים? אמר לו, עגלון פיקח מנוסה לא נכנס לבוץ, לא נכנס למקום שאי אפשר לצאת. איך יוצאים מהצרה הזאת? איך שנכנס? לא לחכות לצרות. עשיו, איזה גדול היה, יעקב אבינו פוחד ממנו, יעקב אבינו מלאך היה, פוחד ממנו. עשיו היה נראה צדיק עם זקן, עם פאות, מתפלל, רשע מרושע. כל עבירה שעשה מצא היתר, זה מותר ככה, מה? יש קלה, מצווה לשמח אותה. אם יש ריקודים מעורבים, אסור לשמח אותה, תלכי. אסור ללכת. אל תצמחי אותה, תצמחי את הקדוש ברוך הוא, גם אותה צריכים לשמח. לא מצווה. היא תיפגע, יותר טוב שהיא תיפגע, מאשר אלוקים, נכון? עשיו יושב לעתיד לבוא בגן עדן, חושב שהוא צדיק גדול, אתם יודעים. ראיתי בזוהר הקדוש, רבותיי היקרים, ראיתי בזוהר הקדוש, המלאך הבית יוסף, תשמעו טוב, אומר לבית יוסף המלאך המגיד שנגלה אליו, ראיתי בספר מגיד משרים, תשמעו טוב, אומר לו, זאת תהיה תורת המצורע ביום טהרתו, ביום הטהרה שלו. מה זה ביום טהרתו? בטהרתו. מה זה ביום טהרתו? אומר המלאך לבית יוסף, מה זה ביום טהרתו? כלומר, יתקן ההוא יומא דפגם בהוא דרגה. כל יום ויום אדם צריך לעלות דרגה, להתקרב יותר לאלוקים. כל יום, כל איש וכל אישה צריכים להתפלל יותר טוב, את הפה לשמור יותר טוב, ביטחון יותר טוב, לשמור את העיניים יותר טוב. אומר הזוהר הקדוש, ביום טהרתו, כלומר יתקן ההוא יומא דפגם בהוא דרגה, בא אל תקנה, דכל יומא אית לדרגה. כל יום ויום של חיי האדם יש דרגה שהוא צריך לעלות, מוכנה לו דרגה, וצריך להתעסק באותו יום בתורה בשביל להתעלות ובעבודת השם יתברך. וכן כל לילה ולילה. ואי לו לאותו אדם שמפסיד יום אחד או לילה אחד בשטויות, שהוא מפסיד את הדרגה שהיה צריך לעלות באותו יום או באותו לילה.
אומר המלאך לבית יוסף, כל יום יש דרגה מוכנה לך שאתה תעלה בה. כל יום יש דרגה השם הכין שתעלי בה. כל יום חייב להיות יותר טוב מאתמול. כל תפילה יותר טוב מאתמול. כל יום יותר טוב מאתמול. כל תפילה. ראית אבו דרהם, אחד מגדולי הראשונים על התפילה, מסביר. הוא אומר לי, השם גזר משהו על הבן אדם. הוא מתפלל, השם מרפא אותו. משנה את הגזרה. איך הוא משנה את הגזרה? השם גזר, איך הוא משנה את זה? השם אמת. אומר אבו דרהם, השם לא משנה את הגזרה. האדם משתנה, והגזרה לא הייתה על האדם הזה. המטרה של התפילה, האדם בתפילה מתעלה, משתנה, מתקדש, הוא נהיה אדם אחר. אז עליו לא הייתה גזרה. עליו לא הייתה גזרה. אומר הזוהר שכל יום ויום חייב האדם, חבל על כל לילה וכל יום. כל לילה חייב לעלות בדרגה. כל יום אתה חייב לעלות בדרגה. אוי לו לאדם שמאבד את הדרגה שלו. כמה צריך להיזהר, אומר הרמב"ם, כותב הרמב"ם. לכן אני מבין ברמב"ם, הוא כותב, הרמב"ם כותב, ייזהר כל בן תורה, כל אדם אמיתי אוהב השם, ייזהר בכל אחד מלילותיו שלא יאבד אפילו לילה אחת לבטלה. לבדוק מה הוא עושה. אני חשבתי השנה דבר נפלא. אתם יודעים, אנחנו שותים 4 כוסות בפסח. 4 כוסות. למה שותים 4 כוסות? למה לא 6? למה לא 3? והתורה מקפידה, חז"ל, חכמינו מקפידים לשתות 4 כוסות, גם האישה. כל יהודי. אפילו עני, שאין לו מה לאכול. אומר הרמב"ם, אפילו עני שבישראל חייב למכור את הבגדים שלו שהוא לובש, לקנות 4 כוסות. 4 כוסות. למה לשתות 4 כוסות? למה 4 ולא 6 ולא 2? אומרת הגמרא, כנגד 4 לשונות של גאולה. יש בתורה 4 לשונות של גאולה. 4 לשונות. והוצאתי, והצלתי, וגאלתי ולקחתי. כנגד 4 לשונות, 4 כוסות. יש לי קושיה. מה אכפת לנו איך התורה כתבה את הגאולה? הוצאתי, הצלתי, גאלתי, לקחתי. מה אכפת לנו? ועוד קושיה. איזה קושיה? באמת יש עוד לשון בתורה של גאולה. איזה לשון? והבאתי. יש עוד לשון. אז צריכים לשתות 5 כוסות. אם שותים כנגד הלשונות, נשתה 5 כוסות. והבאתי אתכם אליי. למה 4 כוסות? מה עושים בכוס החמישי? באמת נוהגים לשים כוס חמישי כנגד והבאתי, אבל לא שותים את זה. משאירים את זה לאליהו הנביא. אני לא מבין, אם בין כה לא שותים, ואליהו הנביא גם לא שותה. אולי אצלכם הוא שותה, אני לא יודע. אז אם אליהו הנביא לא שותה, למה שמים לו? אם שמים לו, למה הוא לא שותה? למה דווקא שמים לו את הכוס כנגד והבאתי, לא כנגד ולקחתי? מה כתוב כאן? שימו לב, אומר המהר"ל מפראג, זה לא סתם 4 לשונות של גאולה. שימו לב, אומר המהר"ל מפראג, כל לשון זה דרגה, עלייה, דרגה, שלב בגאולה של האדם. הייתם עבדים למצרים, עבדים לעבדים, בבוץ, בטיט, בהריגה. אי אפשר לאדם לעבוד את השם, להידבק בקונו כשהוא משועבד, הגוף שלו משועבד לבהמות. וגאלתי אתכם, והוצאתי אתכם מתחת צבאות מצרים, וגאלתי אתכם, נתן לנו את התורה, ולקחתי אתכם. מה זה לקיחה? אתם יודעים כמה אני שמח? השם אומר לקחתי אתכם. מה זה לקחתי? מה זה עניין לקיחה בתורה? קידושין. כי ייקח איש אישה. לקחת זה להתקדש, להיות אחד עם מישהו. כי ייקח איש אישה חדשה. כי ייקח, קיחה זה קניין קידושין. ולקחתי אתכם אליי. השם קונה אותנו, מקדש אותנו, מתקדש אלינו. והוצאתי וגאלתי אתכם מהטומאה, נתן לנו נשמה, תיאר אותנו, זיכך אותנו, נתן לנו תורה, אבל כל זה לא מספיק. בלי והבאתי אתכם אליי זה לא מספיק. מה זה והבאתי אתכם אליי? למה זה כוסו של אליהו? תשמעו מה שאמרתי בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא מצידו עושה את כל הדרגות. גואל את האדם, מציל אותו ממוות, גואל אותו, מוציא אותו, לוקח אותו, מקדש אותו, הכל מוציא אותו, הכל עושה לו. אבל אם האדם לא יקפוץ לאלוקים, אם האדם לא יתקרב אליו, יש פתגם באנגלית, אפשר להביא את הסוס למים, אבל אי אפשר לעשות שהוא ישתה. השם יתברך מביא את האדם עד אליו, אבל שהוא יקפוץ לאלוקים, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. שהוא יתקרב להשם, יקפוץ לאלוקים, זה תלוי בו. השם עושה לנו, מעלה אותנו 4 דרגות. והוצאתי, והצלתי, ולקחתי, וגאלתי.
אבל והבאתי אתכם אליי להידבק באלוקים, להפוך להיות זך, נקי מכל וכל, להידבק בשם, להיות חתיכת נשמה כולו, להתקדש, לעלות בשערי השמיימה. זה כבר תלוי באדם, האדם צריך לעשות. את הקפיצה האחרונה האדם צריך לעשות. לכן, איזה אדם זכה לעלות חי לשמיים? איזה אדם זכה לדרגה של והבאתי אתכם אליי, שהשם הושיט לו יד ועלה על סוסי אש לשמיים? מי זכה? אליהו הנביא. אליהו הנביא עלה חי בשערי השמיימה עם הבגדים שלו, עלה חי על יד אלישע, עלה, באו סוסי אש ולקחו אותו לשמיים, חי עד היום. הוא קפץ. השם, אליהו הנביא מצידו עשה את כל הדרגות, הוצאתי, הצלתי, גאלתי, השם עזר לו. אבל והבאתי אתכם אליי, זה כוסו של אליהו. למה אנחנו לא שותים את זה? למה אנחנו עוד לא בדרגה הזאת של אליהו הנביא. למה ממלאים את הכוס כנגד אליהו? תראה לאן אתה צריך להגיע. שמים את הכוס, מסתכלים על זה, מלא. לדרגה הזאת צריך להגיע. לכן את הכוס של אליהו כנגד אליהו, זה כנגד והבאתי אתכם אליי. זה העבודה שלך, זה העבודה שלך, זה אתה צריך לעלות. מסתכלים על זה, תשאף לזה. ואתה יכול. אם אליהו יכול לעלות בשערי השמיימה, גם אתה יכול. אם תעלה את 4 דרגות הקודמות ששמו לך, תן לכם דוגמה. יש גדר גבוה וכולם בורחים, שריפה, שמו 4 דרגות. מי שעולה ב4 דרגות מושיטים לו יד. זה שמושיט יד מעל הגדר לא יכול, אם לא תעלה בדרגות לא יכול להושיט לך יד, לא תגיע. אם האדם עולה בדרגות, אז הוא מגיע לזה שמושיט לו יד והוא מציל אותו. זה בדיוק. הקדוש ברוך הוא מושיט והבאתי אתכם אליי יד לכל מי שעלה ב4 דרגות. לכן את 4 כוסות מצווים אותנו לשתות. שמו לך כיסא דרגות, תעלה. בדרגה החמישית ממלאים את הכוס, לא שותים. רק יחידי סגולה, מי שקופץ ועולה. היו אנשים שזכו לראות את הכוס החמישית שטויה. מי שזכה לדרגה של והבאתי אתכם אליי. היי רבותיי היקרים, לכן התורה הקדושה אומרת, כל הבהמות והחיות, אם הוא טהור, הוא טהור כל הזמן. אם הוא טמא, הוא טמא כל הזמן. רק האדם יש לו ימי טומאה וימי טהרה. רק האישה יש לה ימי טומאה וימי טהרה. למה? למה רק האדם, השם ברא בו כוחות מכל היצורים. יכול להיות משה רבנו, ויכול להיות בלעם הרשע, יכול להיות יעקב אבינו, ויכול להיות עשיו. אותו אדם, באותו אדם יש אותם כוחות. יכול להיות יום עשיו, יום רשע, יום יעקב. שעה עשיו, שעה יעקב. שעה בלעם, שעה משה. רגע בלעם, רגע משה. זה האדם. להשתדל להיות משה רבנו. להשתדל להיות יעקב אבינו. להשתדל, אומר הזוהר, אומר הבית יוסף, המלאך אומר לו, כל יום צריך לעלות בדרגה, כל יום. חבל על הלילה שהאדם לא עולה בו בדרגה, זה הולך לנצח. הדרגה של אותו יום עבדה, מחר זה דרגה אחרת. חבל על היום שהולך בחינם. איך שהאדם מתעורר, להתעורר, לא לחזור לישון, לא להתהפך. די, יעירו אותך מהשמיים, יעירו אותך. לקפוץ, איי מודה אני לפניך השם. שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. איי להודות לשם, תודה. יש בין האנשים שלא קמים בבוקר. כל לילה יש מיליוני אנשים שלא קמים. לא קמים. סוגר את העיניים, נשאר סגור, אני מכיר. לא קם בבוקר. אתה ברוך השם פותח את העיניים, תודה לשם. את הולכת, יש אנשים לא יכולים ללכת. לא יכולים ללכת, צריכים לבוא להרים אותם. כן, את הולכת בלי עין הרע. כמה צריך להודות לשם על כל רגע, המכין מצעדי גבר, לזכור כל דבר, להגיד קריאת שמע, להודות לשם, לשים את היד במזוזה כשיוצאים מהבית. אומר הרמב"ם, לשים את היד במזוזה, לזכור שהשם הולך איתך, הולך איתך, ולהגיד את הפסוק, אדוני נחני בצדקתך למען שרורי, הישר לפני דרכך. ויעקב הלך דרכו והתגאו במלכי אלוקים. ויאמר יעקב כאשר המחנה אלוקים זה, ויקרא שם המקום ומחניים. אם אדם שם את היד ויודע שהשם מוליך אותו, הולך איתו, פוגעים בו מלאכי אלוקים. אחרת הוא מסכן. לא רק לשים את המזוזה וללכת. לא פעם. ראיתי מנשקים את הקיר, לא שמים את היד במזוזה אפילו, את הקיר. ויש כאלה מנשקים את האוויר. מסכן האוויר, מה עשה? את האוויר ככה מרחוק מנשק את האוויר. אללה יסעדו. מה האוויר ככה? מה? שם שדי כתוב, לשים. הבן איש חי כותב, לשים את היד במזוזה ולהגיד, אדוני ישמור צאתי ובואי לחיים טובים ושלום מעתה ועד עולם. אל שדי יברך אותי וייתן לי רחמים
כי מלאכה וצווה לך שמך בכל דרכיך. אדוני ישמור אצלך ברוב אתה לעולם. כמה ניסים ונפלאות צריכים כל רגע ברחוב, כל רגע, כל שנייה, כל רגע, כל שנייה. כמה ניסים ונפלאות צריך. רבותיי, להתחזק רבותיי. אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. להתקדש, העולם הבל הבלים, הכל שטויות, האדם לא נשאר כלום. להתחזק רבותיי, יש לנו המון כוחות. אומר הזוהר שאנחנו רואים את כל התכונות, המידות של כל בעלי חיים שמטביע בנו, אבל גם תכונה שלו, גם נשמה ממנו, להשתמש בנשמה, להפעיל אותה. את איזה כוח שאנחנו רוצים להפעיל, הוא יפעיל לנו. איזה כוח שאנחנו רוצים. להשתמש בכוחות של הנשמה, בכוחות רוחניים, ולהתקרב בקדוש ברוך הוא. להשתדל לא רק למזוק את הכוס של אליהו הנביא, להיות אליהו הנביא. אליהו הנביא היה בן אדם, יליד אישה, מגלעד. זכה לעלות בשערי השמיימה. כל אדם יכול. אני זוכר את האישה צדקת בשכונה, שהרב שרעבי אמר, אני זוכר, הוא ראה איך שמלאכי השרת לוקחים את המיטה שלה במיטה של זהב, לוקחים אותה לגן עדן העליון. והוא לא ראה אותה בכלל. הוא אמר עכשיו, אותה אישה נפטרה. הוא אומר, הלכו ראו שהיא נפטרה. הוא אומר, ראיתי איך שמלאכי השרת לוקחים את הגופה שלה, לוקחים אותה במיטה של זהב לגן עדן העליון. כך הוא אמר כשהיא נפטרה. הלכו ראו אותה שהיא נפטרה. תראו אישה לאיזה דרגה יכולה להגיע. היא יודעת מה להעריך, מה להחשיב. לא לחשוב כל הזמן על גשמיות. כל הזמן על גשמיות. לא לעשות עבודה זרה, לא מהתכשיטים, לא מהביגוד, לא מהרהיטים. לזכור שיש לך חלק אלוקא ממעל, ואת הנשמה אפשר להרגיע רק בכוסו של אליהו. והבאתי אתכם אליי. שהקדוש ברוך הוא יעזור להתחזק, להתרומם, לעלות ולהשתמש בכוחות של נתן לנו, בנשמה של נתן לנו, להתקדש ולהידבק בקדוש ברוך הוא, וטוב לנו כל הימים, אמן ואמן. הצוואה שהוא נתן לי, מאיר, מהיום אתה מחזיק 40 משפחות ואל תהרוס את המפעל חיים שלי, זה צמרר אותי שאמרתי אני לא ישן בלילה והמקום זה לא ייסגר. רבותיי, לעזור לישיבה שלי שמפעל חיי של 20 וכמה שנים לא יתמוטט. אני מבקש מכל איש ואישה שתנו הוראת קבע של שקל היום, במבה. תנו לי במבה אחת ביום. הבת שלך את קונה, אני לא יותר גרוע מהבת שלך. להשתדל לעזור. מרן הראשון לציון, הרב עובדיה יוסף. אתם כולכם אוהבי תורה, כולכם אוהבי מצוות, כולכם אוהבי ישיבות. רבי ישיבה, רבי חוכמה. כל אחד יחתום על הוראת קבע, יחזק את הישיבה הזאת, קהילת יעקב. מרן הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו. אני מבקש מכל אחד ואחד שיכול לעזור, להמשיך לתמוך בישיבה, עליו השלום המנוח רבי ניסים השמיים יתפלל עליו, שהקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבו לטובה. הראשון לציון, הרב אליהו בקשי דורון. כל אחד לקחת חלק ולחתום על הוראת קבע, על איזושהי שותפות, זה באמת היה הרצון שלו. אני גם חותם, אני קורא לכולם לקחת חלק, להיות קשור גם בנשמתו של הצדיק. הרב הגאון ראובן אלבז. כל אחד ואחד יתמוך בעין טובה, ברוח נדיבה, בלב אוהב, שזה ההמשכיות של המסירות נפש שלו, הישיבה הקדושה הזאת, קהילת יעקב. גם אני בעזרת השם אחתום על הוראת קבע למען הישיבה הקדושה הזאת, וכולם בעזר השם כמוני יראו וכן יעשו אם ירצה השם יתברך. הרב הגאון מאיר יגן, ראש המוסדות ובנו של הרב זצ"ל. רבותיי, אסור לנו להפסיק את זה. אבא התחנן לא להפסיק את המפעל חיים שלו. כמו שאבא התחנן, כל מי שאוהב אותו אמר שייתן לו במבה ליום. אם כל אחד פה ייתן שקל ליום לאבא, לזכרו של אבא, למפעל חייו שלא ייסגר, שקל ליום, איך אבא ישמח בשמיים שיראה שאנחנו נחזיר את התלמידים לישיבה, נפיץ את התורה שלו, נוציא את ספריו לאור. אחים ואחיות יקרים, עזרו לנו לעזור לאחרים, לשוב לעצמם, לעמם ולתורת ישראל. התקשרו עוד עכשיו למוקד הישועות, חתמו על הוראת קבע, הרימו תרומה חד פעמית או החזיקו קופת צדקה בביתכם, ובכך יהיו שותפים וקשורים למפעל חייו של הרב זצ"ל, ולזכות בזכות עצומה בהחזקת תורה וזיכוי הרבים לאין שיעור. חייגו עכשיו שיחת חינם 1-800-800-250 1-800-800
250. זכות הרב תגן עליכם ועל בני ביתכם לברכה וישועה בכל מילי דמיטב אמן.